שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי. היום הסרטון מיועד לכל הילדים או לכל המבוגרים שרוצים להכין צ'וטקה. כי לאחרונה יש טרנד של הצ'וטקות האלו, כל הילדים עם זה, אולי הרוב בנים אפילו. נורא קל להכין את זה ותוכלו ככה לשמח את הילדים. אז בואו ותראו איך מכינים את זה. מקווה שתיהנו מהצפייה, ואני מאוד מקווה שאני אשמע את התגובות שלכם, שאני אקרא את התגובות שלכם, כי מאוד חשוב לי שתגיבו לי. וגם אם יש לכם שאלות, אז תשאלו אותי בתגובות, אני אשתדל לענות לכולם ולעזור לכולם. אז בואו נעבור להדרכה. טוב, אז החומרים שאתם צריכים בשביל להכין את הצ'וטקה זה כמובן חרוזים. יש לי פה חרוזים עם חורים גדולים. אוקיי. חוט כותנה, זה מהחוט הזה, אפשר לקנות בחנויות יצירה חוט כותנה. ומאוד עוזר זה מחט של רקמה, רק לוודא שהמחט עובר דרך החור של החרוז. פה יש לי חור ממש גדול, אז זה עובר. ואני אתפוס קצה חוט ואני אשחיל את המחט, את החוט לתוך המחט. הנה השחלתי. אוקיי, השחלתי. אני אעזוב את הקצה, אני אקח את הקצה השני של החוט שחתכתי. תחתכו חוט שהוא לא יהיה קצר מדי, שיהיה ארוך, שיהיה נוח לעבוד איתו. ואני לוקחת שלוש חרוזים ומשחילה בקצה השני של החוט, איפה שלא השחלתי, איפה שבלי מחט. אחד, שתיים, שלוש. השחלתי שלוש חרוזים. אוקיי, אוי, נחזיר את זה. הנה, אוקיי, החרוז הראשון שהשחלתי אני אשחרר אותו. זה אני אחזיק לי פה, ככה אני אחזיק, ו אני אקח את המחט איפה שהשחלתי את החוט, החוט עם המחט המושחל, ואני אבוא ככה בצורה נגדית. ככה אני אבוא בצורה נגדית ואשחיל דרך שתי החרוזים. ככה השחלתי, ו אני ככה אמשוך, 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 הנה, עד שהגעתי לצורה הזאת, ככה. עכשיו אני אהפוך את זה, כי אני רוצה שתמיד המחט תהיה לי ביד ימין. עכשיו אנחנו נעבור לחלק העיצובי, שאני אשחיל חרוז שחור כתום ועוד פעם שחור. אוקיי, עכשיו אני אשחיל דרך כל השלוש חרוזים. אוקיי, אני מחזיקה, תסתכלו, זה הקצה, אוקיי, של הקצה
קצה אחד של החוט, וביד שמאל יש לי את הקצה השני של החוט, איפה שהשחלתי את השלוש חרוזים. עוד פעם אני באה מנגד, בצורה, אני לא מעבירה ככה, לא, אני מעבירה בצורה נגדית, אני באה בצורה נגדית ומעבירה, אוקיי, תופסת את הקצה שהיה לי ביד שמאל ומושכת עד הסוף. הנה, עוד פעם אני אהפוך בשביל שעוד פעם יהיה לי המחת עם החוט שיהיה לי ביד ימין. עוד פעם אני משחילה חרוז אחד שחור, כתום ושחור. תתאמנו על זה, בהתחלה לא יצא לכם, אחר כך זה יצא לכם. העיקר לבוא בצורה נגדית, לבוא נגד. הנה. שחור. כתום. תוכלו להכין לעצמכם, לחברים שלכם, לחברות שלכם. אמהות יכולות להכין את זה לילדים שלכם. אתם יכולות להכין את זה לילדים שלכם. אבות יכולים להכין את זה לילדים שלהם. סבתות, סבים, כל מי שבא לו יכול לשבת ולהתעסק עם זה ולהכין. לא חובה מחט, אבל מחט זה עוזר. אוקיי, זה הסדר. עוד אחד, ואני אחזור אליכם שאני אסיים לעשות את האורך ואני אראה לכם איך עושים את הסיומת. פה אני התבלבלתי, אני השחלתי איפה שיש לי מחט, אני אהפוך את זה.
אוקיי, אז ברגע שאתם תגיעו לאורך שאתם צריכים, אז אני הגעתי לאורך שאני צריכה, לאורך שאתם צריכים או לאורך שאתם רוצים. אני הגעתי, עכשיו אני אראה לכם איך עושים את הסיום. אז קודם כל משחילים שתי חרוזים שחורים, אחד, שתיים, ומעבירים את החוט הנגדי דרך שתי החרוזים ומושכים. עכשיו לוקחים חרוז אחד שחור, ומעבירים את החוט הנגדי דרך חרוז אחד. נראה לכם עוד פעם. אוקיי, השחלתי חרוז אחד שחור, ובאים בכיוון הנגדי ומעבירים דרך חרוז השחור הבודד. וזהו. אוקיי, עכשיו אפשר להוציא את המחט, לקחת את שתי הקצוות של החוט ולקשור. לקשור את החוט וזהו. ויש לכם את הצ'וטקה הזאת שכל הילדים משחקים בה עכשיו, וזהו, וזה מוכן. אפשר לגזור עוד קצת את החוט אם זה מפריע לכם. יש כאלה ששורפים את הקצוות, הבת שלי אמרה לי ששורפים את הקצה ככה עם אש בשביל שזה לא ייפתח, אבל אני קשרתי את זה מספיק חזק וזה לא אמור להיפתח. וזהו, יש פה צ'וטקה מוכנה. וזהו, ולהתראות בסרטון הבא. ביי ביי.